נו. שמישהו יפתח כדי להסיט את ה... זורקים עליי. פותח. כן, הם עליי. הם שם, אופיר? יותר בעומק? ליד האש הם היו. יש, הורדתי אחד ברימון. יפה מאוד. כנסו, כנסו אותי. הוא אחד, הוא אחד. הנה, הוא מולך, מולך, מולך. יש עוד אחד מימין. רחוק, רחוק, 100. זהו, גם הוא ירד. שלושה ירדו, שניים מתו, זהו. זהו, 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 מתים, מתים. יש עוד אחד, זה לא זהו. איפה? זה עם אדם. עוד אחד, לא יודע.